שמי עדי מרקוביץ', עורכת דין ומגשרת במשרדה של עורכת הדין לוסי מאיר. החל משנת 2015, אני חברה בלשכת עורכי הדין, בוגרת קורס גישור מטעם לשכת עורכי הדין, ולאחרונה גם בוגרת הכשרה בתיאום הורי. הכשרה בתיאום הורי מסייעת בתיקים העוסקים בענייני החזקת קטינים, וגם במקרים נוספים עליהם ארחיב בהמשך. אז אחרי שדיברנו על הפרטים היבשים, בואו נדבר על השורה התחתונה. מה הערך המוסף שאני מעניקה? איך אני יכולה לסייע לכם למצות את הזכויות שלכם? בעולם דיני המשפחה, המאופיין בהרבה מאוד אמוציות, אני מאמינה שלצד המיומנות המשפטית חשוב לתת מענה גם להיבטים הרגשיים והפסיכולוגיים שמשפיעים על התהליך המשפטי ועשויים לחרוץ את גורלו. אחרי הכל, גם אם נחתור לפתרון המשפטי הטוב ביותר, אנשים המצויים בעין הסערה יתקשו לעתים לחתור לפתרון המיטבי עבורם. ברגעים כל כך טעונים, הם עלולים לתת לרגשות לנהל אותם ולהסב לעצמם נזק כספי ורגשי גדול, וכאשר הילדים נמצאים בתווך, הנזק וכאבי הלב גדלים שבעתיים. מתוך ההבנה הזו, אני מתייחסת למכלול ההיבטים המשפיעים על הלקוחות שאני מלווה. במישור המשפטי, ברשותי הבנה עמוקה של ההלכה היהודית, הבנה שהיא חיונית בתיקי גירושין, המסייעת ליצירת הצלחות מוכחות. לצד מציאת דרך המלך במישור המשפטי, בעזרת הניסיון והמומחיות שצברתי לאורך השנים בעולם דיני המשפחה, אני שמה דגש גם על ההיבטים הפסיכולוגיים והרגשיים. ארגז הכלים שלי כולל בין היתר הכשרת תיאום הורי, שמשמשת מטפלים ופסיכולוגים לצורך ניהול דיאלוג מקדם לאחר הפרידה. בעזרת כלים אלה, אני חותרת לניהול הרגשות והכעסים של הלקוחות, מניחה בסיס לתקשורת בונה ופועלת להרגעת החששות. הכלים האלו מאפשרים לי ללוות אתכם ברגישות הנדרשת, ולא פחות חשוב, לרכך את הרגשות והקונפליקטים מול הצד השני, באופן שיאפשר לנו לנווט אל עבר היעד בדרך המשפטית הטובה ביותר. המענה ההוליסטי שמשלב כלים משפטיים לצד כלים פסיכולוגיים רגשיים, מסייע לנו לחתור ביחד לתוצאה הטובה ביותר במינימום חיכוכים וכאבי לב. מוזמנים להשאיר פרטים ואשמח לספר לכם איך למצות את זכויותיכם באמצעות פתרון שמתייחס למכלול הצרכים המשפטיים והרגשיים.